אני ראש הממשלה החדש של ישראל, אחינועם ניני. תודה רבה שהזמנתם אותי לדבר. איזה מזל שנפטרנו ממי שהיה לפניי. ועכשיו אני רוצה לפרוס בפניכם את החזון שלי לישראל החדשה. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד בתור ראש ממשלה זה שישראל מפנה פניה לשלום. ישראל מושיטה יד לשלום לכל שכניה באשר הם, בראש ובראשונה לפלסטינים, לכל מי שחפץ חיים, לא מי שמקדש את המוות, מי שרוצה לחיות. יש הרבה כאלה. המשפט הזה, אין פרטנר, אני מוחקת אותו. לא היה. אולי היה רלוונטי לאיזה דקה, כבר לא רלוונטי מזמן. יש הרבה פרטנרים. זה שיש כאלה שלא ירצו שנראה אותם, אבל הם נמצאים בכל פינה, בכל מקום. נשים, גברים, ארגונים, אנשים חפצי חיים נמצאים בחברה הפלסטינית בכל פינה ובכל העולם הערבי. כמות ההצעות שכבר קיבלה ישראל, שאני יודעת עליהן, ואנחנו עכשיו נמצא אותן, לנורמליזציה, לשלום, אבל עם פתרון הבעיה הפלסטינית ובלי להתעלם מהעם הפלסטיני, היא אינסופית. ועכשיו אנחנו נפסיק להתעלם מהם ולבזות את מי שהציע את ההצעות האלה, אלא להזמין אותם לשולחן הדיונים.